כתוב מרן, שהזכרנו את זה כבר, שמותר, במוקצה למשל, אמרנו שכל דבר אך אשר יחל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. ולכן, כל דבר שהוא לצורך אוכל נפש, מותר לאדם לעשות אותו ביום טוב. אף על פי שבשבת יש בזה איסור, עם כל זה ביום טוב יש מקום להקל. מתוך כולה שהקלו רבותינו, או יותר נכון התורה הקלה לגבי בישול, עשו רבותינו בדבר אחר. מה זה הדבר האחר? לגבי מוקצה. שבוע שעבר דיברתי על זה, ועכשיו אני רוצה קצת לפרט את זה יותר. מוקצה, יש לנו כמה סוגי מוקצה. כפי שאנחנו יודעים, בהלכות שבת, כותב מרן סימן שנחית, הביא לנו שישה סוגי מוקצה. יש מוקצה כלי שמחתו לאיסור, מוקצה מחמת גופו, מוקצה מחמת חסרון כיס, מוקצה למצוותו, זה בהלכות סוכה, ומוקצה מחמת חסרון כיס, ומוקצה מחמת גופו, ומוקצה מחמת איסור, וגם מוקצה שכמו מת וכדומה, שזה לא שווה כלום. אלה המוקצים... מחמת גופו. אלו המוקצים, הם מוקצים שהתורה אסרה את זה, רבותינו אסרו את זה. זה לא שאדם מקצה אותו מדעתו. בזה לכולי עלמא, המוקצים האלה אסורים לעשות אותם, בין בשבת, בין ביום טוב. לכן אסור לאדם לטלטל מוקצה, למשל אפר, צורות, כסף, מעות, כל אלה הדברים, בין בשבת, בין ביום טוב, יהיה אסור. אם כי, לצורך אוכל נפש, ביום טוב יהיה מותר. לכן אומר מרן למשל, למשל, תנור, שיש תנור, והתנור הזה רוצה לאפות בו פת וכדומה, אבל נפל עליו, ירד טיט, נפל האפר מהתנור וכדומה. עכשיו, אם הוא ידביק את הפת בתנור, מלא לו אפר, צרורות וכדומה, אומר מרן, מותר לגרוף, כך הביאו את התוספות, מותר לגרוף את האפר, אף על פי שהאפר זה מוקצה מחמת גופו. מותר לסלק את האפר משום צורך אוכל נפש. אף על פי שאסור לטלטל מוקצה, אבל מוקצה לצורך אוכל נפש יהיה מותר לטלטל. ולכן אם אדם רוצה לאפות, רוצה לבשל וכדומה, אבל יש עליו דבר של מוקצה, מותר לאדם לטלטל את זה כדי להוציא את הדבר המוקצה, כדי לקחת את האוכל נפש. לכן למשל, יש לו על גבי הפירות וכדומה, שם עליו מעות, שם ארנק, שם חפץ. זה נקרא, נהפך הפירות האלה בסיס דבר אסור, בסיס דברים. אבל מכמה זה לצורך אוכל נפש, מותר לך לקחת את הארנק בידיים, לא צריך כלה אחר יד. בהלכות שבת, מרן כותב, צריך לנער, מנער את הטבלה ואין נופלות מעליהם. אבל לטלטל את המוקצה להדיה יהיה אסור. אבל ביום טוב, מכמה שאתה צריך את זה לצורך אוכל נפש, כמו שמותר אוכל נפש, מותר לטלטל מוקצה לצורך אוכל נפש. זאת אומרת שאנחנו הקלנו ביום טוב בהלכות מוקצה יותר מה שאנחנו עושים בשבת. בשבת בחיי גם צריכה כלאחר יד. הביאו ביום טוב היה מותר להדיע. לכן אם מותר לאדם לגרוף את התנור, להוציא את הלכלוך, להוציא את הכל כדי להכיל ולבשל. למה? כמו זה אוכל נפש, אוכל נפש יהיה מותר. אנחנו רואים שרבותינו הקלו אפילו בהלכות מוקצה, בשביל אוכל נפש. אבל מצד שני, יחמירו עליהם בצורה אחרת. מה החומרה? שכל דבר שהוא אין דעתו של האדם להשתמש בהם, כגון שאדם בעצמו מקצה את זה מאליו, שאדם מקצה את זה, אסור לטלטל את זה ביום טוב, למרות שבשבת יהיה מותר. מה הדוגמאות שיש? דוגמאות לכך? דבר שהוא מאוס. מוקצה מחמת מאוס. אדם מרוכה לוקח איזה דבר, כלי, כלי הזה מאוס בעיניו. מאוס, הוא לא יכול להסתכל עליו, הוא זורק אותו, לא רוצה אותו. אבל לא כלי שמחתו לאיסור, לא כלי ש... לא את כל הכלים שאמרנו. מותר את הכלי הזה, ביום שבת מותר לטלטל. אין לנו הלכה שמוקצה מחמת מאוס. כל המוקצים שהזכרתי, מוקצה מחמת גופו, מוקצה מחמת חסרון כיס, מוקצה למצוותו, מוקצה לבסיס דבר אסור, אבל מוקצה מחמת מאוס אין. לכן אם יש לך למשל כלי שעושים בו צואה וכדומה, מלוכלך, מגעיל, אבל זה כלי. כמה זה כלי? מותר לטלטל את זה בשבת.
מה הדין ביומתו? האם מוקצה מחמת מאוס? מותר או אסור? זה נקרא מוקצה. מה פירוש מוקצה? פירוש המילה מוקצה, דבר שאדם מקצה אותו. אדם מסלק את דעתו ממנו. לא רוצה אותו. אז יש דבר שהתורה אסרה, מחמת איסור, מחמת חסרון כיס. אבל יש דבר שאדם בעצמו מסלק את זה ממנו. האם זה מוקצה או לא? ביום שבת נחלקו בזה רבי יהודה ורבי שמעון. אותו דבר זה גם כן, למשל, הזכרתי את זה בשבוע שעבר. פירות העומדים לסחורה. יש לי כאן פירות, אני רוצה למכור אותם. יש בארגזים וכדומה, רוצה למכור. אני לא מטלטל את זה סתם. אבל זה פירות, זה אוכל. ביום שבת נחלקו בזה רבי יהודה ורבי שמעון. האם מותר לטלטל את זה או אסור? רבי יהודה אוסר. אומר, חוץ מהשישה מוקצים שהזכרתי, יש לך כאן עוד מוקצה, מוקצה מחמת מאוס, ומוקצה בשאדם, מקצה מדעתו את זה, כגון פירות וכדומה. לעומת זה רבי שמעון אומר, אין מוקצה דבר כזה. פירות ומאכלים מעולם אינו מוקצים. כל דבר שראוי לאכילה, אינו מוקצה כלל ועיקר, בין בשבת, בין ביום טוב. הזכרתי את זה, שיש מחלוקת בין רבי יהודה לרבי שמעון, להלכה, רוב הראשונים פסקו כדעת רבי שמעון בשבת, מדוע? שהסתם נתנה כרבי שמעון. לכן אין לנו מוקצים, לכן דבר שהוא מאוס, דבר שהוא עומד לסחורה, אין בזה איסור. מותר לאדם להיכנס לתוך החנות שלו ולקחת משם פירות, אף על פי שהפירות האלה עומדים לסחורה, אני רוצה למכור אותם, אני לא רוצה להשתמש בהם, הם בארגזים, ארגזים סגורים וחתומים. ביום שבת מותר לך, אין לך שום בעיה. תודה רבה. מדוע? הלכה היא כמו רבי שמעון, רבי יהודה ורבי שמעון, הלכה כרבי שמעון, ולכן מותר לטלטל אותם. נחלקו בזה הראשונים לגבי יום טוב. האם ביום טוב אנחנו מחמירים או לא? הגמרא אומרת ואומרת, מביאה בגמרא, שסתם נתנה כרבי שמעון בהלכות שבת, וכרבי יהודה בהלכות יום טוב. לכן בצד שאני יודע ביום טוב, ושאר הדברים אסורים כמו רבי שמעון, שלא ידעתו עליה, לכן זה הדרך, כמו רבי יהודה. נחלקו בזה האם גם ביום טוב הלכה כרבי שמעון או לא. הרבה מן הראשונים דעתם, דין שבת כדין יום טוב. כמו ביום שבת, אין דין מוקצה מחמת שאדם מקצה אותו, אין מאוס וכדומה, גם ביום טוב אין את ההלכה הזו, כך דעת ראשית, תוספות, ועוד כמה מראשונים. לעומת זה, הרמב״ם והרשב"א, וכן גם דעת הריף, אומר בהלכות יום טוב, מכוח שאנחנו הקלנו עליהם בהלכות יום טוב שמותר בישול וכדומה, חמרנו את זה שמוקצה כזה יעשו. ולכן מוקצה, יש לאדם פירות, והפירות האלה עומדים לסחורה, אסור לטלטל אותם, אפילו זה פרי. ביום שבת אין שום פרי שהוא מוקצה, חוץ פרי שנשר בשבת עצמו. אבל פירות שהיו מערב שבת, בין הפירות האלה עיקריים, שאדם מכפיד עליהם, אפילו אתרוג, אפילו אתרוג, לא בחג, זה מוקצה למצוותו. אתרוג רגיל, בערב החג, הוא לא מוקצה. מותר לטלטל אותו ביום שבת. מדוע? זה עולה לי יקר. קניתי את האתרוג הזה ב-500 שקל. זה המון. זה פרי. כמה זה פרי? אין עליו שם של מוקצה. מה זה? איזה חסרון כיס? בפירות אין חסרון כיס. אתרוג כבודו הזכיר. אתרוג, אתרוג, מה הוא נקרא? פרי או לא פרי? יחידה, תפוח עץ, כל דבר אני מחסר אותו, יוצא בגפן, בתוך קופסה, בתוך קופסה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. המוודא שזה חסרון כיס, אתרוג. אתה נזהר לא לגוע ולא לקחת, לא מצליח לגוע. בפירות, זה פרי. אתה אוכל אותו מברך עליו, העץ או אדמה? לא, כבודו מחזק אותי. אני לא קונה אותו בשביל לאכול אותו. מה אכפת לי מה אתה קונה? מה אכפת לי מה אתה קונה? בפועל זה פירות. בפירות אין מוקצה באוכלים. אין שום מוקצה באוכלים. חוץ ממוקצה פירות שנשרו ביום שבת. אבל פירות שלא נשרו ביום שבת, שלא אסרו עליהם, וכן מוקצה למצוותו. מוקצה למצוותו זה רק אתרוג שברכו עליו. אבל אתרוג שלא ברכו עליו, איננו מוקצה כלל ועיקר. לכן אם תיקח פרי ששווה פרי נדיר ביותר, אין כמותו בשום מקום. אבל זה פרי, הוא לא מוקצה. אין בפירות הלכות מוקצה מחמת חסרון כיס. לכן, יש לך ארגז,
ארגז הזה מלא יין, ארגז. אני מקפיד לא לפתוח את הארגז הזה, אחרי כך אי אפשר למכור את זה ומפסיד מזה ממון. ביום שבת זה לא מוקצה. גם אם עדיין משהו יקר, לא יקר, זה לא קשור, זה לא... כל מה שאנחנו אומרים מוקצה זה בכלים. כלי שמלאכתו ליישום. כלי מחמת חסרון כיס, בכלים. אבל לא כן בפירות, באכילה, אין שום מוקצה. יש מוקצה באכילה. חוץ. מוקצה למצוותו? המצוותו. זה מוקצה למצוותו? לא. מוקצה למצוותו זה רק שהגיע למצווה. זמן המצווה הגיע. כל עוד שלא הגיע למצווה, זה לא מוקצה למצוותו. מוקצה למצוותו שכגון, ברגע שלקחת את האתרוג וברכת עליו, ביטלת אותו מתורת פרי. שאסור לך לאכול את זה. אסור לך בכלל להשתמש בזה. אז אומר לו כבר ביטל מתורת פרי. זה נקרא מוקצה למצוותו. אבל כל עוד שלא, כל עוד שלא השתמשת ולא עשית בזה מצווה, אפילו אם קנית אותו לשם מצווה, אפילו אם עשית, זה נקרא דחינו בידיים, אבל חזו, ראוי לאכילה, אין עליו שם של מוקצה. לא, יש לך פירות שמכירים מאוד, שווים 500 דולר לאכילה. פרי נדיר ביותר שווה 500 דולר, הוא נווה מוקצה. הכסף לא קובע לגבי האכילה. כל, עוד פעם, לחזור. מוקצה למצוותו זה רק כשהמצווה הגיעה. כל עוד שלא הגיעה זמן מצווה הוא לא מוקצה. התכשיטים זה לא מאכל, זה לא אוכל. התפוחים שתלויים על הסוכה. זה מתי שהגיע הזמן המצווה. כל עוד... אני שואל, בין השמשות? בין השמשות של כניסת החג. אבל... חלל המשם של מצווה. אבל לפני זה, זה לא מוקצה. לכן עוד פעם אני חוזר, שנחזור את זה ונבין את זה. אוכלים אינם מוקצים. כל אוכל שראוי לאכילה אינו מוקצה אפילו אם זה יקר. למשל, יש לך בשר לא מבושל? לא של עוף, בשר, לא של דגים, בשר, אפילו שאדם לא אוכל אותו בלי לבשל. אבל זה ראוי לאכילה? הוא לא מוקצה. לכן כל דבר שראוי לאכילה הוא לא מוקצה. אלא אם כן, יקצה אותו למצוותו. אבל אם לא יקצה אותו למצוותו, או שאסור לאכול את זה, כגון שאמרתי, למשל פירות אורלה, הם מוקצים, לא ראויים לאכילה. פירות שנשרו מן הדקל, הם מוקצים, שאסור לזרוב אותם, שמעלה ויתלוש. אלה, זה לא רואים לאכילה, אין לך שם של אוכל עליהם. אבל דבר שיש עליהם שם של אוכל, אינו מוקצה. לכן מותר, זה לא מוקצה כלל בעיקר. למשל רפואה. יש רפואה, כל דבר שסממנים. האם זה מוקצה או לא מוקצה? ושרוצה לומר, זה מוקצה מחמת גופו. למה? הוא לא נקרא אוכל. כנראה שהוא מאכל בשביל תרופה, מר וכדומה, רוב בני אדם לא אוכלים את זה, זה לא אוכל. אי אפשר להגדיר את זה בתור אוכל. לכן זה נקרא מוקצה מחמת גופו. אבל לצורך יכול להיים אותם. אבל שאר הדברים, שהם רוב בני אדם אוכלים אותם, רק בשבילו שילם עליו כסף, זה יקר, זה לא מוריד עליו שם של מוקצה. כלל ועיקר. זה נקרא בלשון רבותינו, אוכלים אין להם שם של מוקצה. ועד אחד, זה רבי יהודה אומר כן. רבי יהודה אומר, כל דבר שאדם מקצה אותו מדעתו. כגון, אתרוג, שאתה בעיניך יקר מאוד, ואתה לא עוד מתכוון לאכול את זה. רק נענע בו, לדעת רבי יהודה זה מוקצה. גם באוכלים. יש לך פירות שאתה רוצה למכור אותם. מוכר אותם. אבל אתה לא מתכוון לאכול את זה. אבל אתה רוצה למכור. זה פירות העומדים לסחורה. לדעת רבי יהודה, מוקצה. לדעת רבי שמעון, זה לא מוקצה. רק הדברים שאמרתי מקודם, כלי שמחתו לאיסור, אלה מוקצים. השאר הדברים שאתה מקצה אותו מדעתך ואתה לא מעוניין, זה רבי יהודה ורבי שמעון, עד חי כמו רבי שמעון בליל שבת. עכשיו, האתרוג הזה בין השמשות, עוד לא הגיע הזמן של המצווה שלו, רק מחר מגיע הזמן המצווה. אז בין השמשות זה לא היה מוקצה, איך זה יהיה מוקצה אחר כך? ברגע שנכנס החג, לא, עדיין לא. ברגע שנכנס החג, ואתה רצית להשתמש בו אך ורק לנענע בו, ואתה לקחת אותו ונכנס כבר החג, הוא לא מוקצה בטלטול, על האכילה הוא כבר הוקצה. נכון שעדיין לא ברחת, נכנס דין החג.
אבל זה לא בדיוק ברור, נאמר שכאן זה לא מוקצה מחמת לטלטל, לטלטל מותר לך. אין איסור לטלטל. לאכול אותו, יקצת אותו מאכילה, והאיסור שמצא המצווה עשה אותו. אומר, יהיה אסור. אז יש מוקצה שבין השמשות היה מותר? זה למצווה. מדין המצווה. שהורת עליו שם שהוא במצווה. אז זה לא מדין מוקצה רגיל, זה מדין המצווה. אז הוא הוקצה למצוותו. וגם בפירות. גם בפירות. אין לך עוד מוקצה למצווה יותר. אין לך מוקצה למצווה יותר, חוץ מאתרוג. או קישוטים, תלית אותו בסוכה. אז קישוטים שתלית את זה, הקצת אותו למצוותו. זה אין לך, מוקצה למצוותו, זה אחד המוקצים. וזה מה שאמרנו, המוקצה השישי, מוקצה למצוותו. עכשיו עוד נקודה אחת מכירה, לא יודע, כבודו שינה ממשנים קודבות. מה שאנחנו אומרים, הסחורה, זה רק סחורה שנמצאת במחסן, שלא מוכרים אותה, שהוא מוכר, הוא סיטונאי. אבל אם הוא במקורת, יש לו ארגז סגור, חכה. עכשיו ראינו, בהלכות שבת, הלכה כמו מי? רבי שמעון. ואם הלכה כרבי שמעון, אין מוקצה באוכלים. לכן, בין אם יש לך חנות, בין שלך סיטונאים, מה שלא יהיה, פירות לא מוקצים. תגיד לך, אני אפתח את החנות. פתח את החנות, אם אתה שאני חסר לי, אני הולך, פותח את החנות, לוקח יין, לוקח בקבוקים, לוקח פירות. לכן, ביום שבת אין דין מוקצה. מה הדין ביום טוב? ביום טוב, סתם נתנה, ראינו במשנה, שאוכלים גם כן הם מוקצים. נחלקו בזה הראשונים. יש רצו לומר, כמו שמעתי מקודם, ראשי, תוספות, בסומרים בק, רבינו חננאל, הם אומרים, כמו בשבת, הלכה היא כמו רבי שמעון, גם ביום טוב הלכה כרבי שמעון. לעומת זה, הרמב״ם והעריף, הם דעתם, שאף על פי שבשבת מותר, ביום טוב החמירו בו ואסרו את זה. לכן, פירות ושאר הדברים שעומדים לסחורה, ביום שבת מותר, ביום טוב יהיה אסור. על פי זה, הזכרתי את זה כבר שבוע שעבר, בא הרב דוד שואל, אדם שבא ורואה ביום טוב, חסר לו בקבוק של יין, בקבוק של שמן, יש לו חנות, הוא בעצמו חנווני, או יש לו חנות, או בא אצל החנות, אמר לו, תביא לי כמה דברים כדי לאכול. אני רוצה לעשות עם זה קידוש וכדומה. אומר הלכה, שרגילים לקנות. במשנה מפורשת, הולך אדם אצל החנוונים, אומר לו, תן לי כך וכך ביצים, כך וכך פירות. בגלל שעשו לו סכום, להזכור לו דבר. הרי הפירות האלה עומדים לסחורה, ואם עומדים לסחורה הרי הם מוקצים. אז איך אנחנו משתמשים, ואיך אנחנו קונים ועושים וכדומה, הרי זה מוקצה ביום טוב. נכון בשבת מותר. זה אומר, הולך אדם לחנווני ואומר זה בשבת. אבל ביום טוב איך יהיה מותר? השאיר את זה בצריך יהיו קשה. זה הרב בית דוד. בא הגאון רבי חיים פלאצ'י וכותב בספרו חקיקי לב. הוא אומר, לא, המנהג של ישראל מנהג. למה? ומתי אני אומר? שמוקצה, שלדעת רבי יהודה יש דין של מוקצה, דבר שאדם מקפיד לא להשתמש בו. כגון, סיטונאי שיש לו פירות בסיטונאות, לא מוכר בודדים, שק תפוחי אדמה, ארגז יין. עכשיו, הוא לא ייתן לך את זה בודדים. אז אומר לה, כל מה שהוא צריך את זה, זה בשביל סחורה, להסתחר, האדם בשביל לשתות, לעשות קידוש, הוא לא צריך ארגז. לצורך יום טוב לא צריך ארגז, אז רוב בני אדם לא צריכים ארגז. אז עכשיו כאן, בא החיסטלני בעצמו ואומר, אני רוצה לפתוח את הארגז כדי להשתמש, בקבוק אחד להשתמש בו. כל הארגז הזה מוקצה. ועל זה אנחנו אומרים, שמכיוון שאתה הקצית אותו, ואתה רוצה אותו בשביל למכור אותו בסיטונאות, ומאלה זה חז עליו שם של מוקצה, אסור להשתמש בחב בזה. באת ביום טוב. אין לך בקבוק של יין. אין לך פירות. שק תפוחי אדמה לא מוכר לך בודדים. מוכר לך בסקים. מוכר לך את זה בארגזים. זה נהפך להיות למוקצה. זה רבי שמעון אומר שיהיה מוקצה. אבל חנווני רגיל, שאדם בא אליו, קונה ממנו ביצה אחת או שני ביצים, קונה ממנו בקבוק יין, קילו תפוח, תפוחים, קילו זה, בודדים, אפילו פחות, חצי קילו. מלא דעתו עליו.
כיוון שהוא יודע. נכון שאין מקח וממכר ביום טוב, אבל מכל מקום, מכיוון שדרך לכך, וגם הוא בעצמו, אם יצטרך, הוא ילך ויקח, הוא לא מקצה דעתו ממנו. זה נקרא מוקצה, שאדם דעתו עליו. יודע, אם לא יהיה לו, ייקח. ומלא בחיי גוונה, יש עליו שם, אין עליו שם של מוקצה. יש לי קצת קושי בכל המהלך הזה. אומר, כל זה טוב ויפה. בחנויות שהיו בזמיהם, שזה סמוך לבית שלו, פותח את הבית, לוקח וכדומה. אבל היום למשל שיש לך חנות בגאולה. הבית שלו במקום אחר. חנות כאן, יש לו דלת. אתה מכיר מישהו שיפתח את זה, אפילו חסר לו הוא, חסר לו איזה בקבוק של יין. הוא יבוא בגאולה, יפתח את החנות שלו? כן, אז אחר כך. אתה ראית? איפה ראית? בבוכרים. בבוכרים. מה היה לו? החנות שלו לא הייתה לידו? לא, מה פתאום? היה פותח טיפה מהדלת, בא לוקח בקבוק יין, לוקח חלה, לוקח משהו. וזה היה... האמת היא שגם אם תעשה את זה בגאולה, זה לא יקרה מי יודע מה. אף אחד לא יודע שהוא לא בא לקנות. הרי אם אתה פותח את החנות, בא להוציא משם איזה דבר, אף אחד לא יגיד לך מה אתה עושה. יגיד לך, אני רוצה שם פירות, הוציא שם כמה פירות. מי יגיד לך לו, אני לא מוכר, לא כלום. פתיחת החנות אינה אסורה. אלא מה אסור? שאתה מוכר, מקח וממכר. אבל בעצם פתיחה זה לא איסור. אומר, גם תעשה את זה בגאולה. נכון שזה לא מצוי כל כך, אבל אם אדם צריך, יעשה. ממילא, דעתו עליו, מכמה שדעתו עליו, מותר לעשות את זה ביום טוב. לכן, אם אדם למשל רואה ביום טוב, אין לו בקבוק של יין או פירות, שכח וכדומה, מותר לו לקחת לתוך החנות שלו ולהשתמש. אבל ארגזים וכדומה, שעומדים לסחורה בסיטונאות, על זה נאמר, הלכה כמו רבי שמעון ויהיה אסור. הלכה כמו רבי יהודה ויהיה אסור. למרות, מה? החצי קילו לא יכול לקחת, זה ברוס שלם, לא אשכול. במה? אפשר לקחת, חצי כאילו לשקול? אל תשקול, אמרת לך לשקול. אז איך ירד הדעת כבר לקחת? בעומד. אם זה ארוז, אם יש על אורז או סוכר. בשביל מה הוא צריך לדעת? הוא צריך כרגע ליום טוב. כן, אבל זה לא כתוב. איך הוא ישלם? לא ישלם, מחילה. כמו דבר חצי כאילו. אמרתי סתם סימן. יש לך, אני עכשיו, אדם למשל בא לבית, רואה שאין לו אורז. אז יש אורז כאילו. בסדר, ייקח קילו. לא משקל. ייקח קילו. לא אמרתי לשקול. ייקח קילו. כוונתי לומר שזה לא דבר שאדם לא פותח את זה ורוצה להסתחר. אדם אפילו אם צריך קצת אורז, אז לא אכפת לו לפתח פסקית של אורז שלמה. אפילו הוא צריך חצי ממנה. אבל הוא לא ילך לפתח שק של אורז שצריך חצי קילו אורז. זה הרעיון. הרעיון יהיה שבדבר הזה האדם מקצה דעתו ולא רוצה להשתמש בזה יותר. דבר זה אדם לא מקצה דעתו, לכן משתמש בזה. אותו דבר גם בתרנגולת העומדת לגדל ביצים. עכשיו תרנגולת, אין בזה בעיה, מותר לך להשתמש לשחוט תרנגולות בשבוע יום טוב. מותר לך בתרנגולת, אפילו לא צריך לומר מזה ומזה אני לוקח לשחוט. מדוע? זה נמצאים אצלך. אתה אומר מזה ומזה, שמעפים, הולכים, אתה צריך לייחד להם. וגם אם אתה מייחד, אתה אומר מזה ומזה, מערב יום טוב, מותר. כל זה בתרנגולות רגילות, אבל תרנגולות שעומדות לגדל ביצים. כל המטרה היא, מביאים אותם לגדל ביצים. באתי ביום טוב, אין לי תרנגולת, אין לי מה לאכול. אני רוצה לקחת את התרנגולת ולשחוט אותה, היא מוקצת. למה היא מוקצת? כיוון שהוא ישיח דעתו מלשחוט. אין דעתו לשחוט. אותו דבר בהמה עומדת לחלבה, יש לי פרה. יש לי פרה. בשביל לחלוב. לא בשביל לשחוט, מה שיש בכפרים, מה שיש בכל מיני מקומות. שם אליהם, הפרות אליהם, לא, הם פרות אליהם בשביל חולבות. נכון שאם לא יהיה לו מה לאכול, הוא ישחט את הפרה הזו. אבל בדרך כלל, הוא לא משתמש בפרה הזו. הפרה הזו היא לחלבה. זה נקרא מוקצה, שזה בפירות הלכה היא כמו רבי יהודה, שהפרה הזו היא מוקצת. אסור לשחוט אותה ואסור לטלטל אותה. חן על זה הדרך, כל דבר שעומד לסחורה, ממילא ואדם מקפיד שלא להשתמש לדברים אחרים יהיה אסור. ואם בכל זאת אדם רוצה, צריך בערב יום טוב לומר, מזה אני רוצה לטעון. אבל כל עוד שאתה לא עשית את זה, זה נקרא מוקצה. עכשיו, למה החמרו רבותינו ביום טוב? למה? אמרתי, זה שיטת הרבה מן הראשונים, אבל יש חולקים על זה. אבל כך פסק מרן. למה החמרו ביום טוב יותר מבשבת?
זה כבר כותב הרמב״ם, שהסיבה היא, אומרים, כיוון שראו רבותינו, שאנשים בעיניהם יום טוב וקל יותר, כיוון שהוא קל יותר, החמירו עליהם בדבר שני. ומה החמירו? שלא ייקחו בדבר שהוא ראוי, שאדם מקצה דעתו ממנו. כיוון שאדם מקצה דעתו ממנו, אז הוא יודע שידע שיום טוב הוא חמור יותר משבת. אז בדבר הזה הוא נקרא. אותו דבר גם בנולד. החמירו רבותינו בדבר נולד. מה זה דבר נולד? כל דבר שהוא היה עליו שם של פרי, ועכשיו השתנה מהותו של אדמה, כגון קליפים, קליפי תפוזים. לקחתי תפוז, קילפתי אותו. הקליפות האלה, אפשר לאכול אותם למאכל בהמה. ביום שבת, אינו מוקצים. למה? כמו שראוי למאכל בהמה, תן אותו לתרנגול, תן אותו לחתול, יאכל את זה. ממילא, ביום שבת, זה הלכה כמו רבי שמעון. כמובן, קליפות שלא רואים גם למאכל בהמה בכלל, כגון קליפות של ביצים או קליפות של אגוזים, לא רואים לכלום, הנה חלמה, גם בשבת זה אסור. אבל לא כאן קליפות שראויים למאכל בהמה, אבל אדם הוציא את זה והוציא את זה מהפירות, מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון. לדעת רבי יהודה זה מוקצה בין בשבת בין ביום טוב, לדעת רבי שמעון לא מוקצה בין בשבת בין ביום טוב. כאן, סתם תנה כמו רבי שמעון, לכן, קליפות של תפוחי אדמה, קליפות של תפוזים, גרעינים וכדומה, כל אלו הדברים, ביום טוב, ביום שבת אינם מוקצים, ביום טוב זה מוקצה. לכן כשאדם רוצה להוריד את התפוזים, למשל אדם מקלף תפוזים וכדומה, תיקח את הקליפות, תחתוך אותם על גבי צלחת. תיקח את הצלחת לפני, שלא תעשה אותה בסיס לדבר אסור, תשים בצלחת איזה גרעין, איזה משהו, שקד. ואחר כך תשים על הצלחת הזו את המוקצה, ואז אין לך מותר לטלטל את זה. אם אדם שם על גבי צלחת, שם את המוקצה הזה, לא ידע, ושם. עכשיו אני צריך את הצלחת הזו לשים עליה אוכל. רוצה להשתמש בצלחת. האם מותר לי לסלק את המוקצה מעליו כדי להשתמש? מי שם את הקליפון? אני שמתי. וכבודו גם רוצה להשתמש בו? כן. אחרי זה אני רוצה, אחרי זה, רוצה לסלק את הקליפות כדי להשתמש בצלחת. מותר או אסור? לתוך אוכל נפש. מה אמרתי מקודם? שלצוך אוכל נפש מותר לטלטל מוקצה. אמרנו שאם יש מוקצה, אם יש לך, יש לך כאן ארגז, יש לי ארגז של יין, של בבית, שאני רוצה להשתמש בו, אבל שמתי עליו את הארנק שלי. מה הדין? מה אסור? מה אסור? אסור להשתמש ביין. אז היין הזה מוקצה. היין מוקצה? איפה ראינו שאוכל מוקצה? אין, זה יין. איפה ראינו שאוכל מוקצה? לא אומרת, יתה את החבית, לא? איפה ראית שאוכל מוקצה? הוא שם את הארנק על הכיסא. מותר לו עכשיו להוריד את הארנק ולשבת? למה? למה שזה לא אוכל. זה מוקצה, אבל לא אוכל. אבל זה לא אוכל. איפה ראית שלגבי? מה ההבדל? כל הזמן דיברתי עכשיו. בשבת אמרנו אין מוקצה. בשבת מה הדין? בשבת... שמתי ארנק. שמתי ארנק. מה, שכחת? אבן על גבי החבית, מטה את החבית, היא נופלת. מפורש. לא קראת בשבת את המשנה? הוא לא הניח את זה. הניח, בהניח, ועוד איך הניח? אבן שעל פי החבית, מטה את החבית, היא נופלת. כל מה שאתה אומר, עוד פעם אני חוזר מההתחלה, אני רוצה שתבינו את זה. זה אוכל או לא אוכל? באוכל או לא אוכל? באוכל אין מוקצה. עוד פעם נחזור, בהלכות שבת אין באוכל מוקצה. רק מוקצה שאמרנו, מוקצה למצוותו, או מוקצה מחמת עיסוק, כגון פירות שנשרו. אין מוקצה בהלכות שבת באוכלים. לכן, אבל מה? אסור לך לידיה להוציא את המעות. מה הדין ביום טוב? למה אסור? גם אם זה אוכל, גם אם זה לא אוכל. למה? למה? מותר לך לקחת את הארנק לידיה בידיים לטלטל אותו,
ולקחת את האוכל. למה? למה ש... מכיוון שזה טלטול מוקצה לצורך אוכל נפש, מותר או אסור? מותר. טלטול מוקצה לצורך אוכל נפש, יהיה מותר. אתה מוקצה, טלטול מוקצה לצורך אוכל נפש. אני רוצה לטלטל את המוקצה כדי לאכול את האוכל, יהיה מותר. למה? מלאכת אוכל נפש מותרת. אז גם המוקצה יהיה מותר. זה החידוש שיש לך כאן. ולכן, ביום שבת ששמת מוקצה על גבי מאוכלים, מנהל את הטבלה והן נופלות מעליהן. אבל לא כן ביום טוב, מותר לך לידיה לטלטל את המוקצה לצורך אוכל נפש, מותר לבשל לצורך אוכל נפש, כל שכן שיהיה מותר טיטול מוקצה. כן, כן. לא באוכל. באוכל יהיה מותר. לכן יהיה מותר לך לטלטל. זה מה שאמרתי, אם יש לך צלחת, שיש עליה קליפות, ועכשיו אני צריך את הצלחת הזו כדי לאכול, יצא דומה, מכיוון שזה צורך אוכל נפש, יהיה מותר לך להוציא את המוקצה להדיה. אז מה, נפל ביתה בבירה של ירבי יהודה. במרכאות, במקום הזה, במקרה הזה. לרבי יהודה זה מוקצה. נכון. השאלה היא מוקצה לצורך אוכל נפש, מותר או אסור? רבי יהודה לא, רבי יהודה לא דיבר על זה. רבי יהודה דיבר שזה מוקצה או לא מוקצה. זה מה שאמרנו. רבי יהודה ורבי שמעון זה מוקצה או לא מוקצה. זה מוקצה. אבל מוקצה לצורך אוכל נפש מותר או אסור? לבשל אסור, לבשל לצורך אוכל נפש מותר. אז כל שכן שטלטול מוקצה יהיה מותר. אז גם רבי יהודה מודה... רבי יהודה לא נכנס לדין הזה. הוא נכנס אם זה מוקצה או לא מוקצה. זה מוקצה, אני מודה לך שזה מוקצה. אבל לצורך אוכל נפש יהיה מותר. דוגמה לכך. מה? זה לא נולד? לא, למה נולד? מה נולד? היא לא הייתה מוקצה בכלל... אז לא שייך נולד, נולד שהדבר נעשה, דבר חדש. כאן לא דבר חדש, זה בגלל הפירות שעליו. זה נהיה דבר חדש. אז זה לא דבר חדש, זה לא דבר חדש, זה אותה צלחת, לא השתנה בכלום. הנולד, שהבאת הנולד, כאן לא נולד מחמת עצמו, זה לא מוקצה מחמת עצמו. זה מוקצה מחמת דבר ששמתי בו. אבל לא מחמת עצמו, אבל לכן הפירות האלה הם מוקצים מחמת עצמם, הקליפות וכדומה, מוקצים מחמת עצמם, לכן הם נהפכים להיות מוקצים. לכן אותו דבר יש לך ארנק על גבי אוכלים, כמו שאמרתי, מותר, אין בזה בעיה. למשל, אם יש לך בתוך המקרר, תפוס דוגמה אחרת. ביום שבת, יש לי בתוך המקרר, יש שם ארטיקים. אבל שמתי על גבי הארטיקים, בכוונה שמתי דג. לא מבושל. מה הדין? אסור לטלטל את הדג כדי להוציא את הפירות. אבל? אבל מותר למשוך את זה. ביום טוב למה מותר? לא, לא צריך להגיע לזה. אתה יכול לבשל, זה אוכל. ביום טוב אתה יכול לבשל. אין עליו אפילו שם, לא אפילו אם אתה לא רוצה, אמרנו באוכלים, אין עליו שם של מוקצה. זה אוכל. לכן אני בכוונה הזכרתי את הדבר הזה די. אבל מה הדין אם יש עליו ארנק? אתה לתתן מוקצה לצורך אוכל נפש. אז יהיה דבר שזה אוכל נפש ויהיה אסור. אוכל נפש ויהיה אסור? כן. איפה? לחם בפסח. זה לא לחם, זה לא אוכל. זה לא אוכל. זה לא אוכל, זה לא אוכל. חמץ ופסח זה כבר לא אוכל. זה לא אוכל. נו, רבותיי, מה קרה? טוב. אבל הפוך. מה הדין מצות שמועה בשבת שחל בערב פסח שחל להיות בשבת? המצות האלה מוקצים או לא? אסור לאכול מצה בערב פסח. לא, גם מותר לאכול. אם אדם רוצה לאכול, מה זה איסור? איזה איסור עשה? איסור בעל רוסתו בבית חמין. מה איסור? מה איסור? אמרתי מקודם, אין מוקצה באוכלים. בשבת אין מוקצה באוכלים. אז מלא, איך זה יהיה מוקצה? הנה, דוגמה. יש לך מצה שמורה. קנית אותה בכמה? 300 שקל. של ערב פסח עשית את זה. וערב פסח שלך להיות בשבת, מותר לך לטלטל את המצה הזו, אסור. יש עשרים ויש מתירים, חמד המתיר. אין מוקצה באוכלים. למה הם אסרו? למה אלה שעשו אשר?
הם רוצים לומר שמכמה שהוא לא ראוי לאכילה ואסור לך לאכול, זה אין עליו תורת אוכל. כמו לא מאוסר. זה נכון מה שהם אומרים? כמו, לא? לא? גם שמותר, כמו שאמרנו. אתה הורג לפני רגע אמרתם, זה מה שכון, ודעת. אתה לתת את זה לקטן. מה תגיד, אבל אני לא אתן את זה לקטן. אם הקטן הזה עכשיו רעב, אין לך מה להאכיל אותו, אתה לא תיתן לו מזה? מותר לתגן את זה. לא הבנתי. לא, מצה רגילה, יש לי מצה שמורה שקניתי אותה של ערב פסח שרמתי עליה, על כל מצה 100 שקל. עכשיו בערב פסח שכה להיות בשבת, מותר לתתל את זה או אסור? למה מותר? באוכלים אין טלטול. יפה, הנה. יפה, אין מוקצה באוכלים. מה תגיד? אבל כאן היה טענה שזה כמו באוכלים, מה הדין אורלה? מותר לתתל? אורלה אסור בכל וכל. אין עליו תורת אוכל. מה הדין? מה הדין? טבל. זה כמו חמץ. לא, חמץ בכלל, אתה צריך לסרוף אותו, זה אתה יכול לאשר. אבל מכיוון שאסור לך באכילה, אין לך מצות לאכול את זה, זה חזר להיות מוקצה. עכשיו לך הורה, גם המצה הזו אסור לאכול. אסור לך, כמו אסור לאכול מצה בערב פסח. אבל אני יכול לתת לקטן. אורלה אתה לא יכול לתת לקטן. ממילא יש עליו תורת אוכל. מה תגיד, אבל אני לא אתן לקטן? יחי תמצא, יהיה גם לקטן תיתן. לחולה. לא, חולה לא אומרים את זה, זה לא טענה. חולה אתה יכול לתת לו אפילו אורלה, אם יש חולה. מה, זה לא... לא, לא. אנחנו לא מכניסים פה את הטבל באותו גיביש, נכון? מה זה? הטבל אפשר להתיר אותו, לא? כי הוא נתן, אפשר לתקן אותו. איך? אז אותו לפני הפריש. בשבת? טבל ודאי? לא, רק דמי. אבל הוא יחי תמצא שהוא יכול... אין לך אפשרות, בשבת אין לך אפשרות לאכול את זה. אבל אמרנו שאפשר. במה? תבל. איך? תבל גמור? כן. איך אתה יכול? קטן. איך קטן? ביום טוב זה לא. קטן מופלה לאיש. מה קטן אותו? מופלה לאיש, מה? הוא יכול לעשות. מה פתאום, בשבת? כן, ככה. מה פתאום? איך מותר להפריש תומות ומעשו? לא למד, אין מעשים את הוודאי, ואין מדבילים את הכלים. איך הוא יכול? הוא יכול לעשות מעשה בחול. לא בחול, אני מדבר. איך יעשה בשבת? איך יעשה בשבת? חוץ לארץ אפשר, לא? חוץ לארץ זה משהו אחר, חלת חוצה, זה כמו דמי. גם בדמי אתה יכול. אתה אוכל מכאן ונותן אין לך בצד השני. בסדר, בסדר. הלאה. נמשיך לענייננו. אמרתי שמותר לקחת, שבוע שבוע הזכרתי, אני רוצה קצת יותר, קצת, שנבין את זה. מותר לשחוט תרנגולים. ביום טוב. אתה רוצה תרנגולים? עוד פעם, תרנגולת שלא עומדת לבצתה. אלא איזה תרנגולת? שחיטה. שחיטה. אבל כל זה בתנאי שיש לך אפר מקודם כדי לחסות. למה שאם אתה תיקח אפר כדי לחסות, זה מוקצה. אפר זה מוקצה. עד למילה, איך תוכל אפר בכלל לחסות? לכן אתה צריך להיות מוכן. לכן אין שוחטים, לא עושים, אלא שוחט איך ייקח אפר? עכשיו לכאורה, למה לא ניקח, למה לא ניקח אפר לצורך אוכל נפש? טלטול מוקצה לצורך אוכל נפש, ויהיה מותר. לא אוכל. אני אוכל, שוחטתי את זה בשביל לאכול. למה עשינו? יש מי שכתב את זה, אומר, צריך עיון. למה נעשה? אבל אני חושב שההסבר הוא אחרת. מה שאמרתי מותר לטלטל, מוקצה לצורך אוכל נפש, שאתה, האוכל נפש עצמו, דהיינו, אתה מטלטל את המוקצה, ואז אתה יש לך אוכל נפש. אבל כאן, זה לא באוכל נפש שאתה עושה את המעשה. אתה לוקח אפר, מכסה את הדם. לא רק מכשיר, אתה יכול גם לאכול בלי, בלי, בלי לחסות. זה שתי מצוות נפרדות. מה לאש? מה לאש? אדם ש... אדם ששחט עוף ולא כיסה את הדם. העוף מותר. העוף נאסר? שתי מצוות נפרדות. אלא מה? דבר צדדי. דבר צדדי. אז מה, מה, מה אתה אומר? מותר לי כאן לטלטל את המוקצה בשביל לחסות את האפר. או בשביל לשחוט את התרנגול. אתה רוצה לשחוט את התרנגול? תשחט אותו בלי לחסות. אלא מה תגיד? חכמים אסרו את זה. חכמים בא ואמרו, נכון שאיתרנו מוקצה, טלטול מוקצה לצורך אוכל נפש, זה שתציר את הצורך אוכל נפש, אבל כאן, האוכל נפש יש לפניך, אלא מה אתה רוצה בשביל לקיים מצווה אחרת, צדדי.
המצווה הזו חוסמת אותך מפני אוכל נפש. למרות שלכאורה השאלה היא שאלה. עכשיו אני יש לי את התרנגול הזה ואין לי אפר. מותר לי לשחוט את זה או אסור? אז ממילא אתה חסמת אותי שאני לא יכול לאכול אוכל נפש. לא, מה פתאום. אם אין לך אפר מוכן, לא. יעני, אנחנו רוצים לומר שהאפר... לא. שהאפר יהיה מותר לצורך אוכל נפש. נכון, כמו שאמרנו, כאן שמוקצה מותר לצורך אוכל נפש, אז גם כאן אני מטלטל את האפר לצורך אוכל נפש, אני אשחט. באמת התשובה הזו עובדנו. הם שאירו את זה בצריך עיון, אבל אני חושב שזה ההסבר, שמתי אני אומר מותר לך לטלטל לצורך אוכל נפש, שהטיטול המוקצה, הוא עושה לך את האוכל נפש. אבל כאן, אתה הלכת ושחטת. אתה רוצה לשחוט. אתה רוצה לשחוט. לשחיטה, תשחט. אלא מה, אחרי ששחטת, אתה צריך לחסות אפר. אז זה לא אוכל נפש? נחזור להתחלה. הוא צריך להכין... אתה צודק. באו חכמים ואמרו, אתה צריך להכין, ואם לא הכנת, אסור לך לשחוט. למה? למה אסור לך לשחוט? מפני שברגע שאתה תשחט, זה כבר לא יהיה אוכל נפש. מובן? זה לא הלכה, זה גזרה. לא. זה גזרה. לא, הלכה. לא, לא כנס, מה פתאום? לא, לא כנס. לא, מה פתאום? מי כנס? למה הוא אשם? מה הוא פושע? כן, למה לא הכנת ולא? לא ידע שהוא צריך לשחוט. לא, לא ידע. עכשיו... לא שלא ידע את ההלכה, הוא לא ידע שהוא צריך לשחוט. בא פתאום ארוחים, ועכשיו יוצא תרנגולת, לשחוט אותה. בא לו ארוחים, רוצה לשחוט אותה. מה? האדם לא חשב שהוא צריך לשחוט, עכשיו שוחט. מה הבעיה? אז מה, אתה יודע לך המשפחה, רוצה להירח? אז זה הסביר, בואי אני אסביר לכם את זה. זה לא קושיה. למה זה לא קושיה? מה זה בתילן אומרים לא ישחוט? אלא אם כן, אלו אפר... נו, מה אתה רוצה? נו, מפורש. שאם שחט, יפוא בדקר ויחסר. זה אומרת הגמרא שדקר מוכן, ששם יש דקר כבר מוכן, ורק צריך להוציא את זה. לא הולכים הלכות מהמשניות. תנאים ובעלי עולם, אומרת הגמרא. לא? לא פוסקים הלכות ממשנה. לא יחפור. הגמרא, תקרא את הגמרא, הגמרא מביאה שם, שהיה לו דקר, רק טלטול עפה. עכשיו, הבנתם את המהלך? עכשיו, אם הוא שוחט, אדם בא יש לו תרנגול. בא ואומר לו, תשמע, אל תשחט. למה? אין לך עפר מוכן. מה, אבל לצורך אוכל נפש מותר? מה מותר? להזיז את המוקצה. כאן זה לא לצורך אוכל נפש, זה לצורך כיסוי. למה? למה שאם אתה בא עכשיו, אתה רוצה לשחוט, אז יתירו לך לשחוט. אחרי ששחטת, בשביל מה אתה צריך לחסות? זה מצווה אחרת. היא לא קשורה. תשתוכן, זה כבר לא אוכל נפש. אחרי שחיטה, זה כבר לא אוכל נפש. למה שאם כבר, תאכל. אלא מה אתה מדבר לי מההתחלה? מההתחלה, אין לך למה, יהיה אסור לך. למה שאחרי שאתה שוחט, אז יש לך דבר צדדי, שלא עשית כיסוי אדם, אבל בצורך אכילה יש לך כאן נתמל, אז זה לא צורך אוכל נפש. חוטא נזכר. אז לכן, זה לא אוכל... למה חוטא? למה אתה קורא לו חוטא? למה חוטא? הוא לא חוטא, רוצה עכשיו לאכול לצורך של יום טוב. אבל הוא לא ידע, לא כל אחד יש לו. הוא לא ידע שצריך לשחוט, הוא לא חשב שהוא ישחט, ולא כלום קורה. רגע, אז מה אנחנו נגיד לו? לכתחילה, נגיד לו, שמה, הוא לא ידע שהוא צריך לשחוט, יש לו אופן שחיטה. אין לו עבר, שישחט. אתה לא יכול להגיד לו, אתה לא יכול להגיד. למה שלא אומרים לאדם לשחוט לכתחילה בלי שיקסה את אדם? והכיסוי אדם הוא לא קשור לאוכל נפש. מה אם כאילו שיחסה בלילה? זה מה שהאשכנזים אומרים, צווי דינים. זה לא בדיוק. זה כך אפשר ליישר, למרות שישאירו די בצריך עיון, אני חושב שזו השיטה. רק עכשיו התבטאו את השאלה הזאת יכולה, שכל היה לפשנה, אמרנו את זה לא לדבר השאלה. טוב, בסדר, מה? מה, בעיה לך שוב? מה בלילה? בלילה? אסור לך לאכול לפני שאתה כוסד את העם. אסור לך לשחוט בלי לחסות אדם. אני אומר לא קשור לאכילה, אבל זה קשור למצווה. אתה עכשיו שוחט, ואתה מכסה את זה בלילה, זה יבלה בזה, לא אמר. אפילו אם לא, אסור לאדם לאכול לפני שיחסה. שחט, אין לו אפר. בלילה. אם הוא שחט ואין לו אפר, אסור לו לחסור, אסור לו לתת את המוקצה ושאוכל, מה נעשה? אם אדם לא, זה שתי מצוות נפרדות. אבל לכתחילה אסור לך לשחוט כדי לא לחסות. אתה שואל שאלה חזקה, היום כמעט מעולם לא מכסים, איך עושים היום? לא,
כמה אפר, כמה אפר שמים? בראשון, בראשון. כמה? בראשון. את השני מה? בלי אלף עובות בשעה. מה חלס? יש לך שם דלי שלם מעט אפר למטה. שוחטים כל היום בסוף בשוחט. מה זה? שוחטים כל היום. נו. הם לא מכסים. מה בסוף? עוד שמים למעלה תיבת אפר. איך יחסו? אתה יודע כמה אדם צריך, אתה יודע כמה אפר צריך, הסתמו שם את כל הביור. אז מה עושים? סומכים על זה. על מה סומכים? שיש שוחטים, אומרים, הראשון, אני ברחתי את הראשון, שמתי אפר, זה נבלע, גמרנו, אחרי זה תקון. נכון, אתה צודק. על מה סומכים? למשל ברירה. אבל זה אסור. הם עושים, לא בסדר. אין להם ברירה, מה יעשו? יסתמו את הביור, מה יעשו? איזה מין הלכות אלה? אז תיקח, תעשה לך אר של אפר, וכל עוף תשחוט, תזרוק אותו על האר הזה, ושיבלע בתוך האפר. לא מציאותי, אז אל תשחט. אתה צודק, טוב. למה? העוף לא נעשה. העוף לא נעשה. הוא עשה את זה, מה אכפת לי אני? מה זה מעניין אותי? ואולי זה העוף הראשון? שהיה מכוסה? לא יודע. אבל אין כאן, העוף לא נאסר. אם העוף היה נאסר, אתה צודק. העוף לא נאסר, למה אני אסור את זה? זה לא מכשיר. הלאה. כל מה שאמרנו לגבי עוף. עכשיו, מה הדין? לשחוט בהמה. מעיקר הדין, מותר. אבל הזכרתי את זה כבר שבוע שעבר. זה תקלות גדולות. איזה תקלות גדולות, אבל אם אדם למשל רואה בהמה מסוכנת, הוא בא ורואה שעוד מעט הבהמה הזו הולכת למות. תחכה עד מוצאי שבת, יצא נשמתה. כאן הפסד גדול. והפסד גדול, כאן זה מדין גזרה, זה לא מדין אסור. יש שם כמה הלכות, שם לא צריך לחסות באפר. זה בהמה לא צריך אפר, לא צריך. רק בהמה, רק עוף וחיה. אני אומר לה, מותר לך לשחוט את הבהמה הזו, רק מה צריך? להיזהר משני דברים. דבר ראשון, אם הוא שחט, לא יבדוק את הסכין אחרי השחיטה. למה לא יבדוק את הסכין אחרי השחיטה? למה שאם יצא שהבהמה הזו טרפה, אסור לגוע בה. אז הגיע עד הזה, הכל יסריח, לא יראוי לכלום, גם לקרוא אותו לגוי לא יעזור לך. למה? את הבהמה ייתן לכלב, מה הפסיד הפסד גדול? מה ייתן לכלב? אלא מה? אל תבדוק, תתחיל להפשיט את האור, ואז אתה מפשיט את האור, יש לו אוויר. אחרי שהפשטת, תבדוק את הסכין, אם יצא טריפה, תשאיר את זה, תמכור את זה לגוי, זה לא יסריח. אבל אם זה כמות שהוא, עד הלילה זה כבר יסריח לך. אז יש את זה קצת בעיות עם כל נושא של שחיטה של בהמות. לכן, ברוך השם היום, לא שוחטים בהמות. הם לא שוחדים בהמות ביום טוב, לא עושים את זה, לא עגלים, לא תיישים, לא כלום. יש תקנה גדולה, כבר הזכרת לכם את המעשה שהשכר עובד היה לו במצרים, שם היה איזה תקלות גדולות, יצא מזה היו כותבים, מוכרים, קונים, שוקלים, עושים, הכל. ולזה יעשו. כל מה שאמרנו, שאדם הולך לחנווני, אומר לו, תן לי חמישה עיקוזים וכדומה, בתנאי שלא יזכיר לו, לא סכום מקח ולא משקל, לא ישקול את זה ולא כלום, יעשה את זה בעומק. אבל להגיד לו בדיוק, זה הולך כך וכך וכדומה, שם זה יהיה אסור. אדם, אישה שרוצה לבשל ביום טוב. מותר לה לבשל, אין שום איסור. אמרתי שמותר אפילו לתגם, מותר כל דבר. אבל מה הדין בדבר שבערב יום טוב יותר טוב מיום טוב עצמו? כגון. אישה שרוצה לעשות, מה הם? דגים? לא יודע, דגים לא בטוח. אבל למשל, אישה שרוצה לעשות פודינג. פודינג, אם אתה עושה את זה ביום טוב, זה עדיין טרי, זה לא כל כך טעים. לא רק שיתקרר, שיהיה יותר קשה, וככל שזה קשה יותר. או גלידה. גלידה רוצים שיהיה קשה וכדומה. אבל היא רוצה לעשות כדי, האם מותר לעשות ביום טוב ועשות? בדבר הזה נחלקו הפוסקים. בדבר, הרי כל הטעם שאמרנו שאיתור לבשל ביום טוב וכדומה, מדוע? כלומר שהמאכל שהוא נעשה באותו היום הוא מאכל יותר טוב ממה שיעשה מאתמול. לכן לא אסרו את רבותינו וגם התורה לא אסרה,
ולכן כל מלאכת אוכל נפש מותר. אבל מה הדין אם זה ביום טוב, יותר טוב שתעשה אותו מאתמול, יותר טוב מהיום? האם בחיי גוונה אני גם כן מתיר או לא? נחלקו בזה הפוסקים. הרמ"א כותב שאוכל נפש שהיה אפשר לעשותן מאתמול ולא היה מפיק טעמו, אסור לעשות את זה ביום טוב. למה? הוא נוקט בזה כדעת שאר הפוסקים שסוברים, שמה ההבדל בין מכשירי אוכל נפש לבין אוכל נפש? מכשירי אוכל נפש, אתה יכולת לעשות את זה אתמול. אתה יכולת לחדד את הסכין אתמול. יכולת לעשות מכשירי אוכל נפש מאתמול. אין הפקה מנהם, תעשה את זה היום או אתמול. לא עשית, תעשה. אבל אוכל אוכל נפש, אוכל של היום, זה לא כמו אוכל של אתמול. אוכל של אתמול, אפילו שבשבת חמין זה טעים, למה אתה לא עושה כל יום חמין? אי אפשר לאכול חמין. אין לו את העיקר. ממילא ביום טוב, תעשה חמין ביום טוב, זה לא כמו שאדם מבשל עכשיו ועושה לידיה. אבל מה הדין בדבר שהיית יכול לזה לעשות זה מאתמול? האם זה יהיה מותר או אסור? בדברי מרן מוכח לידיה, שאומר שרק מכשירי אוכל נפש שהיה אפשר לעשותם מאתמול יהיה אסור. משמע, באוכל נפש עצמו מותר. אפילו אם היה אפשר לעשותן מאתמול, זה לא מעניין אם היית יכול לעשות מאתמול או לא. מדוע? מפני שזה המחלוקת הגדולה. האם אוכל נפש ביום טוב זה הותרה או דחויה? זה לא מדין דחוי. התורה אמרה לך שהאכל לאכול נפש הוא לבדו יעשה לכם. זה לא מעניין אותי אם היית יכול לעשות מאתמול או לא היית יכול לעשות מאתמול. לעומת זה הרמ"א כותב שאוכל נפש שהיה אפשר לעשותן מאתמול ויותר טוב היה שהיה עושה אותה מאתמול, אסור לעשותן ביום טוב. לפי דעתו, אין לעשות דברים שמאתמול זה היה יותר טוב. פודין, קומפוט, עוגת טורט, עוגה למשל, עוגת טורט, יותר טובה שעשתה אותו מאתמול, לאט לאט היא נהיית קשה כזו, חותכים אותה בצורה נאה, בצורה טובה. מה שאין כן עוגה שעכשיו אפו אותה, אתה בא לאכול הכל בציקי, עדיין זה לא אפוי כל כך טוב. הלכה הוראה, מחלוקת בין מרן להרמה. בדבר הזה נחלקו בזה גדולי האחרונים. רבי יוסף חיים כתב לאסור, מביא לעשות גלידה, הוא מדבר שם, אחד אומר, הוא אומר לא לעשות זה ביום טוב. ולעומת זה, לא, הם היו שמים את זה בתוך כלי שהיה נשמע. הם מגלגלים וגם היו שמים את זה אחר כך מסביב קרח, שהיו משאירים את זה בלילה, זה היה נשאר לך הרבה זמן. וכן, היה להם. אבל אתה עשית, אבל זה לא אותו טעם. כשעושים את זה מאתמול, כל הטעם זה מלאכת אוכל נפש, זה דחויה. אז מכמה שהיית יכול לעשות את זה מאתמול, וזה היה יותר טוב, אז אין לך כן חיסרון בשמחת יום טוב, אז למה אתה עושה את זה ביום טוב? אבל להלכה אנחנו פוסקים שגם מכשירי אוכל נפש שהיה אפשר לעשותן מאתמול, מותר לעשותן ביום טוב. מדוע? אוכל נפש זה דבר שהותר. אז זה לא אם היה אפשר או לא היה אפשר, זה לא מעניין אם היה אפשר או לא אפשר. זה מותר, אך אשר אכל אוכל נפש. מילא מה נפקה מנהם זה היה אתמול, היית עושה את זה היום. ממילא מותר, אבל היום במציאות שלנו היום חבל לעשות את זה. חבל שאישה תתרח. בכלל, כדאי, אפילו אוכל נפש, כדאי שמה שאפשר לא לעשות זה ביום טוב. למשל, לבשל את הבשר. בשר אין הפקה מינה היום בימינו, אם תבשל את זה בערב יום טוב, תבשל את זה ביום טוב עצמו. אתה מבשל את זה בערב יום טוב, שמים את זה במקרר, שמים את זה מתי שרוצים, שמים את זה על האש, אותו טעם יש לו, אותו דבר, לא כמו שהפעם שהאוכל שלו היה משתנה. נכון שמצד הדין זה מותר, אבל כדאי שהיום בימינו, לעשות כמה שאפשר פחות בישולים. זוכרים שהיינו ילדים, יום טוב היה נהפך כמעט לסיוט. למה? היום מפעילים שם את הפרימוס, שמים, ואחרי זה לחבות את זה, אחרי זה להדליק, ולפעמים היה נופל, ועד שמבשלים, והרעש, ואתה לא מרגיש את האווירה של יום טוב. היום אין לך את הבעיה הזו. לא היה מקרר, לא היה מקום לשים, לכן זה היה בעיה. היום בימינו, תעשה את הכל, תבשל את זה, שים את זה במקפיא, רק יש תפוחי אדמה, למשל, זה לא כל כך טוב. אני אומר לכם, תפוחי אדמה שאתה מבשל אותו היום, זה לא כמו תפוחי אדמה שבישלת אותו ושמת אותו במקפיא. זה יוצא אחר כך מאוד לא טוב. אז הנה לכם, תפוחי אדמה תבשל ביום טוב. אבל בשר, דגים, וכדומה, למה לעשות זה ביום טוב? נעשה את זה מערב יום טוב. אצלנו בבית, למשל, ביום טוב זה כמו שבת. לא מבשלים שום דבר. יש לך את כל הדברים. יש לך מתי שיש לך יום טוב ושבת, שני ימים טובים של ראש שנה ושבת, שלושה ימים, שם זה קצת קשה יותר. אבל למעשה גם בזה אפשר לעשות את זה בצורה נפלאה. אבל מצד הדין, כמו שאמרתי,
מלאכת אוכל נפש, הותרה ביום טוב, ולכן מותר לעשות את זה מה שהוא רוצה. יכול לבשל, יכול לעשות מה שהוא רוצה, ואין נפקא מינה בדבר הזה. מותר. לא יודע, לא ראיתי אשכנזים מבשלים שבועיים לפני. אבל שמעתי, הם מבשלים שבועיים, שלוש לפני. זה מבחיר. שבוע לפני ראש השנה, הם שבועיים. הם מבשלים לא את האוכל העיקרי. את הדברים הצדדיים. טוב, בסדר, מה נעשה להם? משלם לאשר חלקם. מה, בגלל שעשו? יכול להיות. דעת הרמה, אתה צודק. דעת הרמה, לא צריך שבוע לפני. אתה יכול יום לפני, כמו שבת. אתה לא צריך שבוע לפני, אתה יכול יום, יומיים לפני. חמין. שעומד ישראל, אין מים, אפשר לקחת מכלי ראשון, מהמלחם, לשפוך. בשבת? בשבת. סור. או לקחת את הסיר, האוויר, הסיר אותו מתחת לברז של החמין, אפשר גם? לא. מה אפשר לעשות במקרה כזה? במקרה כזה? להוציא אותו, באותו זמן שאוכלים, לשים מים? לא. תקח, זה לא, תשים אותו בכלי שני. אבל לא בכלי שני תשים. אני אסביר לך למה. כשהאוכל הזה הוא נוצר לאש, דינו כדין כלי ראשון. כשאתה לוקח ומוריד מים מהמחם, כשאתה מוריד מים זה נקרא עירוי. עירוי מה זה דינו כדין? כלי שני. אתה עושה כלי שני, הופך אותו לכלי ראשון. לכן יהיה עשו. דעת הרמב״ם שכל דבר שיתבשל כל צורכו בשבת, בין חמין, בין נוזל, בין יבש, אין בישול אחר בישול. אבל מרן לא פסק, כן. לכן למשל מנהג התימנים כן לעשות, כן. לכן אם אדם חושש שיצטמק לו מאכל, יעשה דרך אחרת. מה יעשה? מה שימציא אותו הגאון הרב בן ציון רבי שאול. ומה יפה? מה תיקח שקית ניילון. כן, אני מכיר את זה. לא שם, יש מוצא שעות, שקיות בוקי. תיקח, תשים מתחת הסיר כדירה אחרת, מחוות. ואז ישמר לך שהאוכל ישמר ולא יסרף. אסבסט, אסבסט. או אסבסט, תעשה משהו. או תיקח, מה שאמרתי, תיקח מחוות. למרות שהמחוות הוא מוקצה לך הוראה, אבל הוא לא מוקצה, אתה יכול לשים באוכלים. אז תיקח אותו, שים אותו על האש, ותסיר שים עליו, יתרחק קצת, זה ישמר לך, ואז זה לא יסרף. בצורה אחרת, לקחת מצקת, לשים אותו במחם, הרבה זמן עבר. איך? הרבה זמן. כן. ואז לא תשפוך. לא תשפוך. אז תעשה כך. אתה לוקח את המצקת, משקיע אותה בתוך המחם. עד שהמצקת הזו חמה ביותר ונפכה להיות כלי ראשון. וגם המים כלי ראשון. מוציא את זה, זה כלי ראשון שהוציא אותו מעלה, יש דינו כדין כלי ראשון עדיין הוא רותח. תכניס, תשקיע אותו בתוך האוכל. ואז זה ישפך, זה לא יהיה תערה. אם תערה, זה עדיין עירוי מכלי ראשון. אחרי לא הרווחת כלום. אלא תיקח את המצקת, אחרי שהוא רתח, תשקיע אותו בתוך האוכל, ואז תשפור. באופן אחר, אני לוקח את הסיר מהאש, ומהפלטה, שם אותו, אני כבר לא מחזיר אותו, אני לא יכול להראות מים עוצה. לא. כלי ראשון אפילו שיוצא אומר על האש, דינו כדין כלי ראשון. אבל כלי ראשון שיוצא אותו מעל האש, דעת מרן זה דינו כדין כלי ראשון. לא יעזור לך כלום. כמו שאמרת על המצקת. המצקת, שמת אותו והוצאת את הכל עודין כלי ראשון. אז מלא, גם המסיר. אם הכניס את המצקת, המים יהיו בשרים. מה? המים. למה הם יהיו בשרים? המצקת זה בשרים. מתי? בן יומו? כן. מתי היה בן יומו? הוא לא בן יומו. וגם היה בן יומו, יש פי 60 ממה שחלק מהמצקת ששמת. לא היה פי 60? המים יהיה מותר לשתות אותם במחלה. למה? זה נקרא נותן טעם בר נותן טעם דהיתרה. המצקת בלעה ממה? מהבשר. אבל היא לא בשר. אז זה נותן טעם. והמצקת נותן טעם במים, אז זה נותן טעם בר נותן טעם דהיתרה, מותר לשתות את המים האלה במחלה. נת ברנה דהיתרה. נותן טעם בר נותן טעם דהיתרה, אפילו כתחילה, דעת מרן נותר גם כתחילה. לכן אצלנו הספרדים אין לנו כלי פרווה. יש לך או חלבי או בשרי. ואין לך כלי פרווה, לכן או חלבי או בשרי. גם אם תיקח כלי חלבי, תיקח כלי פרווה,
שקח כלי בשרי, ושמת בו פרווה, הפרווה הזה מותר לאכול אותו בין חלב ובין בשר. לכן פרווה מותר לך לבשל בסיר, אפילו בין יומו. בין חלב ובין בשר. למה? כשאתה מבשל כאן לא חלב ולא בשר, אתה מבשל פרווה. פרווה, ממילא דינו כדין פרווה, מותר לך לשים אותו בזה או בזה. אין בעיה. תעשה את זה בין בשבת, בין בחול. הרב הגיע? הרב לא הגיע? טוב, נמשיך. דבר שנולד ביום טוב, כגון ביצים שנולדו ביום טוב, אמרתי מקודם, דבר שנולד עשו בטלטון. גם הביצים האלה עשו בטלטון. גם ספקו יעשו. אדם שהביא לך ביצים, גוי שהביא ביצים ביום טוב. אתה לא יודע, הביצים האלה היו נולדו היום, היום או אתמול. אם כל זה ספק נולד, להלכה אנחנו פוסקים לאסור. לכן אותו דבר, הביא לך פירות. הביא לך פירות, אתה לא יודע, הוא כתב את זה ביום טוב או לא. הרי אין כאן איסור. זה שהוא הלך וכתב את זה ביום טוב, הוא עשה את זה לצורך עצמו. אבל זה נולד. דבר שהיה נולד, ממילא נולד, זה מוקצה. נכון שאין כאן, הרי הלכה כמו רבי שמעון, בשבת, אם הביא אותו מחוץ, אם לא הביא את זה מחוץ לתחום, אלא מתוך התחום, אפילו תלש פירות לצורך עצמו, והביא לך את זה, מותר לך לאכול. אבל אם הוא תלש את זה לצורך ישראל, יעשו. אבל אם הביא את זה מחוץ לתחום, מחוץ לתחום יעשו. אבל ביום טוב, הלכה כמו רבי יהודה. ממילא, מכמה שהלכה כמו רבי יהודה, ממילא, מכמה שזה היה מחובר, ועכשיו תלש את זה, ממילא שם שם של מוקצה. כמה שהיה שם של מוקצה, גם באוכלים יעשו לטלטל. ממילא, גוי שהביא לך פירות, אז אם אתה יודע שהביא את זה במחובר, יעשו. אבל אם לא הביא את זה במחובר, ואתה ספק, אם יש במקומו מחובר, יעשו. אבל אם לא, יהיה מותר. מה כבודו אמר עכשיו? הפירות האלה, עכשיו גוי הביא לי הביתה 3 קילו תפוחים. בשבת או בחול? ביום טוב. רגע, ביום טוב, לא בשבת. הביא לך, עכשיו, אם אתה חושש, והפירות האלה, הוא כתף אותה ביום טוב, יעשו לאכול לך, זה מדיון מקצה. הוא נאמן להגיד אם הוא כתף, מתי הוא כתף? לכן הוא לא נאמן. אז אם יש במקומו מחובר, יעשו. אם יש לו, אתה יודע שיש לו אילן, אני אוסר את זה. שמכתב אותו ביום טוב. אבל אם אין במקום, אתה רואה, אין במקום הזה, וזה לא הביא את זה מחוץ לתחום, מסתמה, זה היה מאתמול. למה שגוי הדליק סיגריה במציד ביום טוב, מותר להדליק ממנו? תגיד אתה. זה לא כמו הפירות? לא. תגיד, אני רוצה עכשיו שאתה תגיד תירוץ. במוקצה נפקה בינה, במוקצה נפקה מינה עם זה של גוי של ישראל. שהפירות האלו היו מחוברים, הם היו מוקצים. שנשרו אפילו, רגע, נשרו, זה מוקצה. מלא יש עליו תורת מוקצה, נפקה מינה אם יש בו איסור או לא היה בו איסור. אז מה ההבדל אם נשרו או הגוי כתף אותם? שם של מוקצה יש עליהם, הפירות האלה. ומלא הפירות האלה ביום טוב, לא בשבת. מכיוון שהפירות האלה הם שם של מוקצה, עשו באכילה. אבל אוכל לגבי סיגריה, מה אכפת לי? ידליק את זה לצורך עצמו, מה אכפת לי? אני מדליק, ויש לי יש. אבל הפירות המוקצים. הפירות הם מוקצים. גם הגוי הביא לך תרנגול, הביא לך ביצה, שנודע ביום טוב. עשו. שיש שם של מוקצה, מה נפקה מנהם של גוי של ישראל? מה זה? עוד פעם. זה לא מדין איסור, זה מדין שחל עליו שם של איסור על הדבר עצמו, מדין מוקצה. אז מה נפקה מנהם אצל גוי של ישראל? נולד אסור ביום טוב. ממילא אסור. ביום שבת, על חקר רבי שמעון, ממילא נולד בישראל יהיה אסור, אבל לגוי יהיה מותר. הוא הוליד אש, ונולד. הולדת אש היא לא אסורה, אש לא נאסר. אסור לעשות את הפעולה של... זה לא מוליד. אש מוציא דבר חדש, נראה כמוליד. אז זה מה שהוא עשה לצורך עצמו. עכשיו שאני מדליק, אני מדליק מדבר שהוא נולד. אבל לא כאן אתה אוכל את הנולד עצמו, אתה לוקח את הביצה עצמה, אתה לוקח את החנצר, צריך להמתין. ולכן אסור לאדם לטלטל את זה. שיח מרן, אסור לבשל כל מה שנאמר, שמותר לבשל ביום טוב, זה רק לצורך ישראל. למה? אך אשר יאכל לכל נפש, ולבדו יעשה לכם, לכם ולא לגויים, לכם ולא לבהמה. דווקא שאדם עושה את זה לצורך האדם. אבל אם אדם עושה את זה לצורך גוי,
או לתוך בהמה, בהמה שלא רוצה לבשל כדי שתאכל, אסור. הבישול הותר רק לצורך ישראל. ממילא, גוי שבא אצלך לבית, אסור לך לבשל. רבי יוסף חיים דן, לפעמים הגויים באים אצל ישראלים בחג וכדומה, צריך להביא להם כוס קפה או משהו, רגילים בקפה, מה יעשה? זאת אומרת, אסור להם לבשל להם את הבשל. מה יעשה? יעשה בשביל עצמו. ורק יוסיף הרבה יותר. מבשלת אישה קיטון של מים, ומבשלת חבית של מים, על פי שאינה צריכה, אלא למעט. ממילא האדם מבשל בשביל עצמו. ואגב זה נותן גם לגוי, ואז זה מותר. אבל לבשל את שעצמו יהיה אסור. אבל, אם הוא בשל אותו בכוונה לצורך הגוי, יש מקום לאסור. בזה דנו הפוסקים, וזה הקושי הגדול. מחלל שבת בפרסיה, דינו כגוי לכל דברם. ממילא, אסור לבשל לצורך מחלל שבת. למה? מחלל שבת דינו כדין גוי. אז אם דינו כדין גוי, אז כמו שאסור לבשל לגוי, לכם ולא לגוי, מלא אסור לבשל גם לתוך המחלל שבת הזה. מה יהיה אישה שהבנים שלה מחללים שבת? עכשיו, היא באה ביום טוב, באים אליהם בפסח, באים בזה, מבשלת וכדומה, לא תבשל להם, מה תעשה? בשר ולחם אין בעיה. בשר ולחם אין בעיה. רק בשבילהם. מה יעשה? כאן, בבעיה, אנחנו שואלים, מה, לא תבשל להם, מה זה? יש, כאן אנחנו נצרף כמה צירופים. צירוף אחד, רוב אלה שמחללים שבת, הם לא להכעיס. דבר ראשון. דבר שני, הם באים עושים קידוש. יש הרבה, לצערנו הרב, תראו אותם עושים קידוש, עושים הכל, אחר כך פותחים את הטלוויזיה, לראות שם סרטים וכדומה. זה מה שהיה, מה שאמרנו את זה פעם שעברה, אמרו לכם בליל הסדר, רוצים לשבת בליל הסדר, ולעשות קידוש והכל. אבל קורונה אמר, אסור לבוא. הסבא יושב שם לבדו ואשתו זקנים, הנכדים, הבנים, כל אחד, מה עשו? אמרו להם, תעשו זום. מה זה זום? זה זום, זום זה הבן של זוהמה. האמא קוראים לה זוהמה, והבן זה הזום. מה זה הזום הזה? אתה לוקח אינטרנט, ואז מצלם את מה שעושים, ואז הוא רואה אותו כאילו איתו יחד. הכל מצלם ומעביר אליו. אז הם עושים עכשיו, מדליקים את זה ביום טוב, מחבים את זה ביום טוב או בשבת, והנה כדי להראות להם, להראות לסבתא, להראות לזה. הוא בעצמו מקדש, עושה קידוש, עושה את הכל. האם יש עליו דין של חולש, דין של מומר? מומר לחילול שבת, מומר לכל התורה כולה. כאן דנו הפוסקים. הרב אנטינגר, שיש לו בניין ציון, בניין ציון הוא כותב כך, אומר, מחללי שבת של עמנו, הם לא מחללי שבת שנקראים מומרים. מאמינים, אתה רואה, באים לבית הכנסת להתפלל וכדומה. למרות שאני סיפרתי את הסיפור פעם שעברה עם רבי אהרון בן שמעון. רבי אהרון בן שמעון היה רב במצרים. אמרתי מה זה הרב במצרים? היה רבי אהרון בן שמעון היה רבה של מצרים, אחריו היה רבי יהודה מסלטון, רב של מצרים, ואחריהם היה חמובדיה שהיה שם במצרים. זה היה דור אחריו. הוא קבור כאן בתל אביב, קבור רבי אהרון בן שמעון. היה בנו של הרב צוף דבש, רבי דוד בן שמעון. אז הרב, רבי אהרון בן שמעון, היה רב במצרים. שם, המצרים האלה, עמי ארצות. היו באים לבית הכנסת, ביום שבת, מתפללים, שומעים קריאת התורה, שם קריאת התורה, כמו שחם עובדיה אמר פעם, שעתיים וחצי היה אוכל להם קריאת התורה לבד. לא פרשות מחוברות. איך הם הגיעו לזה? לא, כל מילה היו עושים כבדה, וידבר, לאט לאט. על כל הניגון היו מדקדקים שם, מי שלא היה יודע בדיוק, היו צועקים עליו. אחרי זה היו מתפללים, אחרי התפילה, הולכים לבית, עושים קידוש, עושים סעודת שבת, ושעה כשמרה שבת והכל, אחרי זה לובש בגדי חול, פשט בגדיו, לבש בגדי חול, הולך לחנות, פותח את זה, מוכר, קונה בשוק, כותב, חוטא, הכל עושה. עד שמגיע המנחה, מנחה סוגר את החנות, בא להתפלל, עושה הבדלה, זה עמי ארצות גמורים. אשתו מחליפה אותו. אשתו מחליפה אותו. אז הוא,
אז כמה שדיבר איתם, אמר להם, זה אסור, אמרו פרנסה, לא פרנסה, וכדומה. פעם אחת הרב היה יושב לעשות קידוש בבוקר, שכן שלו עשיר, שהוא פותח את החנות, נכנס לשאול את הרב שאלה. אמר לו, רק רגע, נעשה קידוש ואחרי זה. אז בא אותו אדם, לכבודו של הרב, לקח את הבקבוק, למזוג לרב בקוס. בא למזוג, הוא אומר, רבני, תביא בקבוק של יין. הביאה בקבוק אחר, אותו אדם פתח את הבקבוק, אומר, רבני, תביא בקבוק אחר. אמר לו, תגיד, מה ההבדל בין הבקבוקים האלה? מה אתה צריך? למה בקבוק אחר? אמר לו, הרב, תראה, אני לא רוצה לבזות אותך, לא רוצה לפגוע בך. אמרת, בי, מה הקשור אני לנושא הזה, יין ויין? אמר לו, תשמע, אתה מחלל שבת, אתה פותח את החנות, אתה מוכר וקונה. אתה מחלל שבת, מחלל שבת בפרסיה, ינו יין נסך. היין שלך שנגעת זה יין נסך, לא רוצה לשתות את זה. אמרו לו, אני גוי, אני? כך עשית אותי הרב. אמרו לו, כן, כך כתב מרן, הרמב״ם כותב ויידיה. אתה נקרא גוי, תתחיל לבכות, אתה קורא לי גוי. אמרו לו, נכון, כתוב את זה מפורש. אמר, אני נשבע עכשיו, יותר אני לא פותח את החנות. אם אני נקרא כך, תקרא בעיניך, לא יודעת שזה כל כך חמור. זה פסק. זה היה. האמת היא, חורה, לפי מה שעכשיו אמרנו, זה לא יין נסך. גם שסוף שוב עושה קידוש, מאמין במעשה בראשית, הכל. טמבל, מוכר, קונה. חוץ מזה, איזה חילול שבת יש כאן? קונה ומוכר זה די רבנן. מה קרה הוא מקרא די רבנן? מקבל כסף זה טלטול מוקצה. מה קרה הוא מקרא זה די רבנן? איזה איסור חילול שבת? החתם סופר הביא דבר הרמב"ן. הרמב"ן אומר שכל מה שאנחנו במקח וממכר, זה איסור די רבנן, גזרה שמכתוב, זה מדובר שאדם במקרה בא לנקור דבר. אבל אדם שהולך ופותח את החנות, החנויות פתוחות, והכל פועל, וזה מוכר וזה קונה, אווירה של חול יש באוויר, אומר, זה נקרא דאורייתא, ושאמרו מנסה לעשות את השבת, כך מסביר הרמב"ן מה זה לעשות את השבת, שיהיה אווירה של שבת. פי זה כותב החתם סופר, שמי שמוכר, מי שמחה וקנה, אין בזה איסור דאורייתא. אבל מי שפותח חנויות בשוק, עובר על איסור דאורייתא לדעתו של הרמב"ן. משה פיינשטיין, הוא טען את הטענה הזו לגבי אלה שרוצים לעשות את כל העבודות אוטומט. רכבות, איסור רגיל, אוטומט, אתה לא צריך שום בעיה. בתי חרושת יפעלו על ידי מחשבים, וכל העבודות יעשו על ידי מחשבים. מותר לעשות את זה או אסור? נפתח את כל המקולות, הכל חנויות, חנויות, הכל מצולם, במוצאי שבת תשלם. יביאו לך, יש חנויות? אדם בא, לוקח חפץ, הולך, אין לו מקח וממכר, לא קניתי, לא מכרתי, צילמו אותו, מה שלקחת, בא למוצאי שבת משלם. מותר או אסור? כאן חסר לך את האווירה של שבת. אתה רואה, זה מוכר, זה קונה, זה מכוניות נוסעות והכל. זה אחת הסיבות. בצומת, למשל, הם המציאו מין מכונית נוסעת על ידי חשמל עלי גרמה. אתה לוקח, לא מכונית, יש להם תקיר, של, איך קוראים לזה? קלנועית, קולנועית. עכשיו, הם המצאו את זה בהתחלה בשביל חולה. חולים שלא יכולים וכדומה. הצור חולה, נגיד זה דרבנן, נגיד זה, יש מקום גרמה. ראו שזה משתלם, התחילו להפיץ זה לאנשים. ויש קיבוצים, דתיים. אני ראיתי בחפץ חיים ככה. בחפץ חיים, מישהו אמר לי, היה בתירת עצמי, הזדעזע. נוסעים שם רגיל. צעירים, בחורים, נוסעים שם עם המכוניות האלה, עם הקולנועית הזו. איזה אווירה זו? זה נקרא אווירה של שבת? תגיד לזה גרמה. גרמה זה לא איסור? איך יהיה מותר? וכי בגרמה מותר? נכון, יש שאלה כזו להתפלל. באמת, בשביל תפילה, לצורך מצווה, יש מקום להקל. חולה. היה גאון רבי חויטה הכהן. היה רב בברכיה. בסוף ימיו, בסוף ימיו, הוא היה קטוע רגליים. והיה צער גדול היה לו. איך הוא ילך ויסעיל בשבת וכדומה. שואל את חום עובדיה, האם מותר ללכת עם כיסא גלגלים וכדומה. חום עובדיה כתב לו שמותר. למה? אין כאן גרם, אין כאן איסור. לא מדבר לך על קולנועים. זה יש לך כיסא גלגלים, מה זה דומה לאופניים? כן דומה לאופניים, עשה. הרב החמיר על עצמו, לא רצה להשתמש בזה. הוא אומר, זה חומרה וזה בשביל תפילה. אז היו לוקחים אותו בידיים, וקצר גדול היה לו.
אבל למעשה, שם זה היה בכלל לא היה חילול שבת. זה רק אולי נראה לך, כמו שאסרו אופניים, אומר אופניים, גם אופניים היא אמר שאסרו. אז לכן הוא רצה לאסור. אבל במציאות שלנו היום, שהקולנועית הזו, אז תגיד, אפילו אם תמצא לו מה שזה גרמה, בגרמה יש מקום להקל, זה למי? גרמה זה לא איסור, מותר, זה דרבנן. אז זה לחולה שיש בו סכנה, לחולה שאין מול זה, צער גדול, זה לא התפלל וכדומה, תראה מרן אחידה, התיר להתפלל בחצרות, מה שהיום עשו את זה, למרות שזה נגד מרן, ואמר שאלה שמתפלל בחצרות וכדומה, יש מקום להקל. לא בשבתו, אני מדבר באופן כללי. למה? שם היה לו אותו דבר, היה בסגר, בסגר הזה היה צריך להיות 40 יום, ואמר מכיוון שאיך אפשר בלי להתפלל 40 יום בציבור, לא לשמוע קדיש, קדושה, ספר תורה, איך אפשר? המציא לך כל מיני המצאות, והביא כל מיני פלפולים, והתיר את הדבר הזה. למרות שלמעשה לא נראה שזה, דבר הרשב"א שיש מקום להתיר, ומה שעושים היום. אבל זה בשביל להתפלל, אדם לא התפלל, הרב יתר על זה. לכן, הכל נועי, בשביל זה. אבל אם קורא את זה עכשיו, להפוך את כל התורה כולה ביתור גרמה, שם מרחם, יש להם אותו דבר, מחמים גרמה, כל גרמה. וכי גרמה זה מותר? מי יתן גרמה? רק צורך חולה, רק צורך גדול. אבל כך יעשו. חזור לענייננו. אז לפי זה, אלה שפותחים חנויות בשבת, איזה איסורים עושים? למה? אמרתי, לפי דעת הרמב"ן, זה דאורייתא. לכן, פשוט, אז ממילא, יש בזה חשש, איסור דאורייתא. אז ממילא אם איסור דאורייתא, יונו, היה אין עשר. אבל כאן היה צד לומר, מה שאומר הרב בניין ציון, שמכיוון שהוא מאמין במעשה בראשית, כל אתה מחלל שבת שהוא לא מאמין, אבל אלה מאמינים, תגיד להם שהם גויים, זעזעו שאתה אומר את המילים האלה. הוא מוכן לעשות קידוש, מוכן הכל, נוסע לסבתא, נוסע לאמא, בשביל לשמוע קידוש. כיבוד אביהם. אז המלא, הוא שומע קידוש, רוצה לשמוע כשר גם, כשמרה שבת, והכל הוא יודע מצוין, אחרי זה מפעיל את המכונית ונוסע. או כמו שאמרתי כאן, קשה לומר שהם מקראים ומרים, שאסור לבשל בשבילם. קשה. לכן יש צד להתיר. אבל הדרך הנכונה ביותר, שהאישה הזו, תבשל יותר. זה מוסיף. תבשל הרבה יותר בשבילה. ואגב, זה תבשל בשביל, גם בשבילהם. כל מה שאמר שמותר לבשל ביום טוב, רק לצורך יום טוב. אבל לבשל או לגרום לעשות בשביל שיהיה מותר לבשל גם לצורך מחר, יהיה אסור. לצורך חול. אבל כשיש את זה לצורך, כגון יום טוב שיכול להיות בשבת, בשני ימים טובים, או יום טוב שיכול להיות בליל שבת ולא עשר ערבי תבשילין, אז בבישול הראשון מותר לו הרבות, למה שהרבה עדו איסורים בהלכות שבת, בהלכות יום טוב זה דרבנן. בהלכות שבת יש מן דאמר זה לא ראיתה, אבל בהלכות יום טוב זה דרבנן. לכן, מכיוון שיש כאן דרבנן, לצורך שבת או לצורך יום טוב השני, יש מקום להקל. לכן, גם כאן אמרתי שמותר להרבות בשביל לחולה וכדומה, למחלל שבת. אבל לא כן לגבי גוי גמור, שם זה קצת שאלה איך היא מותר להרבות. הוא אמר, יוסיף הרבה מים וכדומה, ייתן לעצמו, הדרך הטובה ביותר, יבשל, וישים את זה על השולחן, ולא יגיש לו. עושה את זה בשביל ישראל, לא עושה את זה בשבילו. אני לוקח, עושה כמה כוסות, בשבילי. נכון ששמתי שם חמש כוסות, ואנחנו רק שלושה אנשים, רוצה לשתות עוד כוס. הוא לוקח את זה בלי, מישהו נתן לך את זה, לוקח את זה לבד. זה היתר שאנחנו תמיד אומרים, כשאדם בא אליך לבית, ואתה רואה אותו שהוא לא מברך. מותר לך להגיש, מרן כותב מפורש, שאסור לתת למי שלא מברך. אז איך אתה אומר לך, תן לי כוס מים. מה תעשה? אתה יודע שאדם הזה לא יברך. מה תגיד לו? תברך, תברך. אתה בטוח שהוא נקי? אתה בטוח שהוא נקי? איך מותר לך להגיד לו שיברך? אז מה אתה עושה? שים לו את זה על השולחן. למה תפקיר? למה תפקיר? שים את זה על השולחן, בלי הפקר. הוא לוקח את זה, מה אתה רוצה שאני אעשה? למה? אני רוצה את החמש כוסות לשתום. אני רוצה חמש. כוס אחד, אבל שבאים חמש פועלים ערבים, הוא בן אדם אחד. ערבים, מה הבעיה עם ערבים? לא, הוא מדבר לבשל ביום טוב. בשל ביום טוב, רוצה לבשל, אסור לבשל לגויים.
ינחל ממני, ינחל ממני, אל תשים את זה, תשים לו רק אחד, שתיים. אל תשים חמש, אתה צודק, יבוא עשרה אחת, אם שם לך עשרה, ודאי, נכון, אתה צודק. אבל אם יש לך כמה, אתה שם, אתה לוקח שם... מה עם אלה שנשאירו? הוא יכול להשאיר בשבילו, מה הבעיה? הוא יכול להשאיר את זה. הדרך הטובה, הדרך הטובה, תיקח קנקן, תשים בזה מים, ואז אם זורק, אתה, אני רוצה, בשבילי, אני רוצה לשתות כל המים האלה, מה יש? אני רוצה לשתות מים חמים. ולכבות הגז אחר כך. אני רוצה, זו המתחבות, אני לא מדבר את ה... לכן, זה כל זה כדי למצוא צורך גדול, אבל למעשה לא כדאי בכלל. מה תעשה אישה שיש לילדים בחלל שבת? לא תבשל בשבילם. תבשל מערב יום טוב, ואז תביא להם את כל האוכל מבושל. מה תעשה? אתה אומר שלא תבשל, לא תוכל, מה, איך אפשר? אם לא תוכל, לא תן לילדים שלה. להפך, גם אתה, תדחה אותם, זה גם בעיה, לדחות את הילד הזה, לדחות, יהיה כועס יותר, יהיה אנטי וכדומה. יש מצווה לקרב אותו. כל שכן, כל שכן, אם אתה יודע, למשל, מישהו שאל אותי את השאלה הזו. הוא אומר, בגלל הקורונה, הוא חזר בתשובה, אמרה שבאמת, מפחיד אותו, אבל, אמר, תשמע, אני לא יכול בלי לראות טלוויזיה בשבת. הוא משתגע. הוא אומר, ליל שבת עוד הולך לי. וביום שבת אני לא יכול. מה אני אעשה? אומר, אם לא, יש חשש. שלושה שבתות הוא שמע. אבל אני השתגע. מה עושים? אז אני אמרתי לו שאשאיר את הטלוויזיה דלוקה כל הזמן. אל תיגע בה. תשאיר אותה 24 שעות. אבל, כדי שלא תהנה, שים את זה בחדר מסוים, תנעל את זה. אתה שאתה רואה שאתה לא יכול להתאפק, תפתח. אבל אל תיגע בזה. לא זה ולא זה. לא ייגע בכלום. לכן תוציא את כל הדברים, תנעול את הדברים, שים את זה, אמרתי אפילו יותר מפשט, שים את זה במקום שאי אפשר לגוע, להתקרב, למה לא לשנות. ואז תשאיר את זה כמות שם. אתה רוצה? אבל זה קצת, שאדם הזה רוצה לחזור בתשובה באמת, וקשה לו, אין לו מה לעשות. מה יעשה? לאט לאט. יש חשש הפוך. אבל לכן אמרתי לסגור את זה בחדר. ועשה לו את כל ההגבלות האלה, ובסוף לאט לאט כבר... צריך לפתוח את זה, לשים אותו בחדר. אם תשים את זה, אם תשים את זה במרכז, בסלון וכדומה, זה כמו בחול, זה קצת בעיה. אז שאתה שם את זה בצורה כזו, הוא לאט לאט, לאט לאט. מה הדין אם הוא רוצה להדליק את זה אפילו? אז מה, נגיד לו, לא, תלך להזזל? שעון שבת. או שעון שבת, או אם לא אפשר בשעון שבת, אז ידליק. אבל שיזהר, ידע. היום ידליק פעם אחת, מחר פעם, מחר לא ידליק, מחרתיים לאט לאט. צריך לדעת איך לבוא לקראתם, אבל לדחות אותם, להגיד להם פושעים ורשעים וכדומה, יש לנו בעיה מאוד רצינית. בעיקר אני ראיתי כמה אנשים מאמינים, אתה תגיד להם שאתם מאמינים, באים, פללים וזה, אבל... יצרה, גם כל הדברים האלה באים אליהם בדברים שהם מכניסים להם בראש, כאילו אי אפשר בלעדיהם, הם לא מבינים מה יש בזה, טלוויזיה, אני מדליק, עושה קידוש שם. ושם שמעתי שיש מישהו שומע שם דרשה של שבת. שם שיעור וכדומה, אומר לך, מה אתה רוצה? הנה. זה רשעות. מה זה? זה גוי שבת שלו. זה באמת בעיה, אבל לאט לאט, לאט לאט, תקרב אותם, תביא אותם, אבל זו בעיה, איך לבשל ביום טוב, אסור לבשל לגוי, אסור לבשל לזה, להרבות, להרבה, זה בשלום ישראל. הרב לא הגיע? מי צריך להגיע? זה השוב שלי האחרון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך חננה בן הקשיא אומר. צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את...